שלום חברים, שמי יבגני טרטיקוב, והיום אני רוצה להראות לכם לא סרט דוקומנטרי, אלא סיפור חיים אמיתי, שאני חייתי אותו, איך אני, מידע רחוב ונרקומן, הפכתי לאיש הברזל. אז בואו איתי ביחד למסע המופלא הזה. ככה קרה שבגיל 19-20 אני נגררתי לחיי הפשע בתל אביב. לאחר מכן התחלתי להשתמש בסמים. התחלתי להשתמש בסמים קשים. 16 שנה הייתי בשימוש. וכתוצאה מ-16 שנים שימוש, בסופו של דבר הגעתי למצב שאני דר רחוב, נרקומן, וגר בתחנה המרכזית הישנה. 3.5 שנים של מעצרים, אשפוזים, וחיים נוראים. תחת לחץ של הקרובי משפחה, תחת לחץ של החוק, אני הגעתי לכל מיני קהילות טיפוליות, לכל מיני מקומות שמשקמים שם מכורים, אבל זה לא היה ברצינות. זה היה בשבילי פשוט פסק זמן, בשביל לסבור כוחות ולהמשיך הלאה במסעת השימוש שלי והפשע. בסופו של דבר, בעזרת הרבה אנשים טובים, עובדים סוציאליים, סנגוריה ציבורית ליוותה אותי למשך כל השנים שהייתי ברחוב, ועורך הדין איה שריק. תחת שכנוע של כולם, אני בסופו של דבר הלכתי לשיקום באופן רציני. והתוצאה של 16 שנים לשימוש ו3.5 שנים חיי רחוב ושימוש קשה, התוצאה היא כזאת שאני בגיל 35, עם מאות אלפי שקלים חובות, עם איסור צו יציאה מהארץ, עם רישיון מבוטל, כל החיים סוציאליים שלי הרוסים, המצב הבריאותי שלי ירוד בצורה שאי אפשר לתאר לזה. הורדה במשקל דרסטית, הייתי שוקל 60 קילו עם גובה של 183 סנטימטר. השיניים כולו רקובות ושבורות, מלא פצעים ואבססים ברגליים, בידיים, מצב על הפנים. וגם כן היו לי עשרות תיקים פתוחים במשטרה, התנהל משפט פלילי על כל העבירות שעשיתי, והייתי אמור להיכנס לבית סוהר בסבירות של 95% לשנים ארוכות. וכמובן התמכרות קשה ומצב פסיכולוגי ודיכאוני, אני מקבל החלטה מושכלת, פנימית, חזקה, שאני חייב לשנות את החיים. הגעתי לבית חם עם משקל 60 קילו. התחלתי לאכול שם כמו מטורף. לא יכלתי לעצור את עצמי. אולי זה בגלל ההתמכרות שהחלפתי את הרצון בסם לאוכל, אני לא יודע למה, אבל אכלתי כמו מטורף. בתוך 4 חודשים עליתי 35 קילו, ונהייתי שוקל קרוב ל-95 קילו, קרוב ל-100 קילו אפילו הייתי שוקל. אני אמרתי שככה לא יכול להימשך, ואני צריך לשנות את זה. אני השתלטתי על הרגלי תזונה, התחלתי להתאמן בבית חם, היה מין חדר כושר כזה, אז הוא היה בנוי מכמה משקולות מתפרקות, והתחלתי להתאמן ולעבוד עם משקל גוף, והתוצאות התחילו להגיע די מהר. שמתי לב שגם הבנות מתחילות לשים לב זה שבניתי גוף יפה, ואחרי שטיפלתי בשיניים ושמתי לעצמי שיניים חדשות, בכלל נהייתי חתיך. אחר שיקום בבית חם, אני עברתי להיות עוזר של ראש בית חם בנוף הגליל, מישהו בשם ודים, ושם כבר התחלתי להתאמן בחדר כושר מקצועי כמו שצריך. התחלתי ללמוד לעומק את הנושא של הרמת משקולות, כל עניין של התזונה, את כל עניין של כל מיני תוכניות אימון, כל מיני תרגילים, ממש לקחתי את זה באופן מקצועי מאוד, והתוצאות התחילו להגיע. בניתי לעצמי גופה, חבל על הזמן. בגלל העבר הפלילי שלי, לא הצלחתי למצוא לעצמי עבודה. בשום עבודה, במפעל הכי פשוט, לא רצו לקבל אותי. ויום אחד אני התקבלתי להיות מנקה שטח במכללת עמק יזרעאל. אם עד כדי כך היו צריכים עובדים שאפילו לא בדקו ולא שאלו אותי על העבר שלי, פשוט לקחו אותי ישר לעבודה. אז עבדתי בתור ניקיון, הייתי עוזר של ראש בית חם בבית חם ועזרתי לדרי רחוב להשתקם. מהמשכורת שלי ועוד מדריכים כמוני מימנו את הבית הזה. בו זמנית אני התאמנתי בחדר כושר. מדריך בחדר כושר נתן לי רעיון, הוא אמר לי, תקשיב יבגני, אתה מתאמן טוב, אתה מבין הרבה דברים, אתה כבר למדת הרבה דברים באופן עצמאי, אולי לך תעשה קורס מדריכי כושר, זה ממש מתאים לך. ואני חשבתי על זה, ובאמת, למה לא? מאותם שאריות של משכורת שנשארו לי אחרי שהייתי משלם כל החובות שלי, שהייתי תורם לבית חם הזה, מה שנשאר, פרסתי לתשלומים קורס למדריכי כושר.
במרכז יובל בכפר תבור. שם הכרתי את גיא שלמון. הוא היה מדריך הראשי, הוא היה רכז של הקורס, ובעתיד גם, כאשר כבר נהייתי איירון מן, עשיתי איתו ביחד, עזרתי לו למחקרים של הדוקטורט שלו, הייתי נחקר בניסויים שלו. והתחלתי ללמוד בקורס של מדריכי כושר. זאת אותה תקופה שאני נזכר בה מה זה טוב, כי אז הרגשתי שאני עושה משהו טוב, שאני חוזר לחיים, שאני משתקם באמת. אני נמצא ליד אנשים, כל החבר'ה צעירים, ספורטאים, לומדים אנטומיה, קיניזיולוגיה, פיזיולוגיה, מכניקת תנועה, ואני למדתי את זה עם רצון כל כך טוב, ולמדתי טוב. בהצלחה סיימתי את הקורס. לאחר שסיימתי את הקורס, התקבלתי לרשת פרופיט בתור מדריך כושר, והייתי ברשת הזאת 3 ומשהו שנים. עבדתי בפרופיט עפולה, בפרופיט נוף הגליל. יום אחד בפרופיט עפולה, אני עובד כרגיל, פתאום מגיע אליי איזה בחור, רואים שהוא אתלט כזה, רזה, ושאל אותי כמה שאלות, איפה המכשיר הזה ואיפה המכשיר ההוא, והוא היה עם קבוצה של ילדים. ואני עזרתי לו, הסברתי לילדים על המכשירים, איך מה עושים. בקיצר, עזרתי להם באימון, והלכתי. ואז בא אליי מדריך ותיק של פרופיט, הוא שאל אותי, אתה מכיר את ניב? אמרתי לו, לא, הנה עכשיו הכרתי אותו. אתה יודע מי זה? אמרתי, לא, מי זה? הוא אומר, זה איירון מן, זה איש הברזל. אני הסתכלתי על ניב ואמרתי, הוא איזשהו יותר מדי שכיף בשביל להיות איש הברזל. כי איש הברזל, במובן שלי, זה היה מישהו שסוחף משקול, מרים משקולות, שדוחף מסעיות, מושך רכבות. מכירים את האנשים האלה, כאילו, שלוקחים כדורי ברזל, מרימים וזורקים. אז חשבתי שזה אנשי הברזל. וכשהסתכלתי על ניב, אמרתי, איזה איש ברזל זה? מצחיק. הוא אומר, לא, אני אסביר לך. איש ברזל זה טריאטלוניסט, הוא מאמן לטריאטלון ולריצה. איש ברזל זה מירוץ, אולטרה מירוץ של טריאטלון. זה צריך לשחות 4 קילומטר במים פתוחים, ואז לרכב על אופניים כביש 180 קילומטר, ועוד בנוסף לזה לרוץ 42 קילומטר. ואת כל זה אתה צריך להספיק לעשות תוך 17 שעות כדי לקבל את התואר ואת הסטטוס של איש הברזל, איירון מן. התחלתי להקל את כל המרחקים בחיים, אני שניתי ריצה. וחשבתי על המרחקים האלה ואמרתי, טוב, זה אנשים משוגעים, אי אפשר לעשות דברים כאלה. אז הסתכלתי על ניב כמו איזשהו אב"ם כזה. בדיוק באותה שבוע אני נתקלתי בטריילר ביוטיוב, סרט ביוגרפי על מישהו שקוראים לו יז'י גורסקי, איזה בחור פולני, והסרט נקרא יותר טוב מכולם. זה סרט על בחור נרקומן שהשתקם ונהיה אלוף העולם באיירון מן. ואני נדלקתי, אמרתי, גם אני רוצה להיות איירון מן. אלוף העולם אני כבר לא אהיה, אני הייתי בן 38 באותה תקופה, וגם אחרי כל העבר וכל הבעיות רפואיות שהיו לי, אבל לנסות ולצלוח את המסלול, אני חשבתי שכן אפשרי. אני ניגשתי לניב אדרי וביקשתי ממנו עזרה, והוא קיבל אותי לקבוצה. התחלתי להתאמן אצלו. אני בהתחלה החלטתי קודם כל לעשות מרתון, 42 קילומטר. כי בגיל 26 הייתה לי פציעה מאוד קשה ברגל. עד היום הטווח תנועה במפרק הזה הוא מוגבל, אז לא הייתי בטוח אם אני אצליח בכלל לרוץ מרחקים גדולים כאלה. ורציתי לצלוח קודם כל את מרתון כדי לדעת אם אני יכול לרוץ, ורק אז לקנות את כל הנדרש בשביל טריאטלון. כי כל הציוד הוא עולה די הרבה כסף, ולא רציתי סתם לבזבז כסף ואז להיכשל פשוט בריצה בגלל הפציעה. אז התחלתי אימונים בריצה, הבנתי שריצה זה לא כל כך פשוט כמו שחשבתי. חשבתי אתה פשוט מתחיל לרוץ וזהו, ומסתבר שלא. צריך לדעת כל מיני טמפו, פארטלק, ואיך לשלב את כל הדברים האלה ביניהם. לעשות כל מיני תרגילים חיזוקים, אתה צריך שעון חכם לריצה. אם אתה רוצה תוצאות, כדאי גם לקחת נעליים טובות לריצה. וכל זה ביחד, עם האימונים נכונים, תחת פיקוח, תחת השגחה של מאמן מקצועי שמבין את העניין, אחרת אפשר להזיק. התחלתי להתאמן, ואחרי 4 חודשים ניגשתי למרוץ הראשון שלי, 10 קילומטר במרתון תל אביב. והצלחתי, סיימתי את 10 קילומטר ב-49 דקות. אחרי זה, כאשר עבדתי בחדר כושר, ניגש אליי איזה בחור, הוא היה פרסומאי, הוא שאל אותי אם אני מכיר איזה סיפור מעניין בתוך החדר כושר, הוא רוצה לקדם את פרופיט בתקשורת, אם אני מכיר איזה סיפור מעניין, שמישהו בעזרת ספורט עשה שינוי בחיים. סיפרתי לו שאני מכיר מישהו שהיה פעם נרקומן ודר רחוב, והיום הוא מתאמן ובריא ועשה גוף וזה. אומר באמת? אני אומר לו,
הוא אומר, באמת יש בחור כזה? אמרתי לו, כן, יש בחור כזה. לא רק שהוא מתאמן, הוא גם מדריך בחדר כושר. הוא אומר, לא יכול להיות, תכיר לי אותו. אז נתתי לו יד, אמרתי, נעים מאוד, שמי יבגני. אחרי יומיים, אני הייתי בתוכנית, באולם הבוקר, בערוץ 13, ולפני התוכנית, כאשר דיברתי עם עורך התוכנית, אז כאשר דיברנו והוא הכיר אותי, שאל את הסיפור שלי וזה, אז אני אמרתי לו שאני הייתי רוצה לעשות איש הברזל, זה החלום שלי, אבל עדיין זה היה כל כך רחוק, זה היה ככה בחלומות, לא היה ממש תוכנית ממשית לעשות את זה. אבל כאשר הגעתי לתוכנית, השם של האייטם היה כתוב, מנרקומן ועוד מעט מתחרה לאיש הברזל, וכל האייטם היה סביב שאני הולך לעבור את המירוץ הזה. יבגני טרטיאקוב היה נרקומן כבד, ישן ברחובות, שיקם את חייו, הפך למאמן כושר, שבקרוב כנגד כל הסיכויים מתחרה בתחרות האקסטרים של איש הברזל. בוקר טוב, יבגני. בוקר טוב. כשכבר הייתי ממש על הקריסה, קהילת ליבינג ישראל. מה זה קריסה? מה זה אומר? קריסה זאת אומרת שאני שוקל 60 קילו ולא יכלתי ללכת, אתם מדברים על סמים קשים. כן. על הירואין, קוקאין. רק הירואין, קוקאין, חגיגת, מתדון, סבוטקס, כל סוגים סמים אפשריים. נתנו לי יד קהילת ליבינג ישראל, שעושה שירות לאלוהים ועוזרת לדיירי לחוף, כל הגבולות במעצורים אצלנו בראש. הכל בראש. הכל בראש, כן. ברופת עפולה הכרתי מאמן טריאטלון ניב אדרי מקבוצת דרפטינג, והוא לקח אותי להתאמן אצלו, אני מאוד רציתי לרוץ, ובספטמבר אני מתכונן לרוץ מרתון ברלין, קצת יותר מאוחר איש הברזל, והריצה הזאת בתל אביב היא כל כך סטימולית בשבילי, כי פעם האחרונה שרצתי בתל אביב, ברחתי מהשוטר, והריצה הזה הסתיים במעצר, והפעם אני ארוס ואני אקבל כבוד ויקבל מדלת. אחלה סגירת מעגל. אחרי הכתבה הזאת, אני כבר לא יכלתי לקחת אחורה. זאת אומרת, אני הבנתי, כאשר אני אמרתי את זה ככה במצלמות מול כל הצופים, שאני הולך לעשות איש הברזל, אמרתי לעצמי, אין לך לאן ללכת אחורה, אתה חייב לעשות. ומאותו רגע באמת כבר זה היה סגור שאני הולך לעשות את זה ולהתאמן. אחרי זה, באיזשהו מירוץ ביניים, עשיתי חצי קילומטר בשעה 27, והחלטתי לעשות מירוץ בברלין, מרתון ברלין. ומי שמכיר את הריצה, מי שבעניינים, הוא יודע שזה לא כל כך פשוט בכלל לקנות ולקבל כרטיס למרתון מסדרת המייג'ור, שזה 7 מרתונים הכי יוקרתיים בעולם. בברלין זה מאוד יוקרתי, כל שיאי העולם נשברו שם. ובאותו מירוץ רציתי בכלא, שהוא אז לקח את האליפות, וכמעט שבר את השיא של קיפצ'וגי. עברו 9 חודשים, והנה אני בברלין, לפני המרתון. זה היה התרגשות כזאת גדולה. הייתי באקספו, האקספו חוויה בפני עצמה. כל כך הרבה אנשים, ואנשים כולם שמחים, בספורטאים ויפים. אווירה פשוט חווה על הזמן. הגיע היום של המירוץ בברלין, של המרתון. יצאתי מבית מלון, והתחלתי בריצה קלה לכיוון ההתחלה, לכיוון הסטארט. זו הייתה ריצה של איזה 10 דקות, 15 דקות. אני רצתי ועברתי מתחת לאיזה גשר, וראיתי שם דרי חוף. הוא שכב על הקרטון והיה מכוסה באיזה סמיכה. אני נעמדתי לרגע, הסתכלתי עליו, כל כך הרבה דברים צפו לי פתאום בראש. אני אמרתי לעצמי, וואי, רק לפני 5 שנים הייתי בדיוק כמוהו, ככה שכבתי, בלי תקווה. בלי רצון לחיות. הייתי גמור. לא יכלתי אפילו לדמיין באותו רגע שאני אהיה בברלין לקראת מירוץ הכי יוקרתי בעולם, ואני ארוץ את המרתון 42 קילומטר, ואני בטוח שאני אצליח בו. גירשתי את המחשבות עצובות מהראש, והמשכתי בחימום שלי לכיוון המירוץ. כאשר הגעתי לשם, האווירה הייתה שם פשוט חבל על הזמן. כל כך הרבה אנשים בעלי מוטיבציה, עם אנרגיות חיוביות ועם אדרנלין בעיניים. ואתה שומע, אתה מרגיש את האנרגיות האלה של כוח כזה. אי אפשר לתאר את זה כשאתה עומד ככה בין אלפי אנשים. 50,000 אנשים באים לזינוק, 50,000 רצים את המרתון ברלין. ואז התחיל הזינוק, התחיל הריצה. התחלתי לרוץ ואני רץ ואני רואה 10 קילומטר עבר. 21 קילומטר עבר. זהו, החצי כבר מאחוריי, ואני כבר בטוח ב100% שאני מסיים את המרתון. עכשיו פשוט הייתי צריך להילחם על כך כדי לרדת מ4 שעות במירוץ הזה. ורק על זה חשבתי.
וכאשר אני כבר מגיע לקראת הסוף, נשארו כבר כמה קילומטרים לפיניש, היה לי דגל ישראל. אני הוצאתי אותו מהכיס, קשרתי אותו סביב הצוואר שלי, והתחלתי לרוץ עם דגל ישראל. והוצאתי טלפון והתחלתי להקליט את עצמי. נשאר עוד 1.5 קילומטר, וכנראה שאני גם עובר את היעד, יוצא מ4 שעות. והנה אני מגיע לסוף, אני עובר את הפיניש בתוצאה של 3:52, אני סיימתי מרתון הכי יוקרתי בעולם, ואני מקבל מדליה. אני הייתי כל כך גאה בעצמי, אי אפשר לתאר איזה הרגשות הרגשתי באותו רגע. והבנתי, אני יכול לרוץ. עם הכנה נכונה, הגוף שלי, המפרקים שלי, הם מוכנים לקבל את העומס הזה. אז מה צריך לעשות? נכון, ברגע שאני חוזר לישראל, אני מתחיל את ההכנה לאיירונמן. כשחזרתי לישראל, התחלתי הכנות. ניב אדרי עזר לי לרכוש ציוד שאני צריך לאיירונמן. זה אופניים, קנינו קרבון, רידלי, 2009, אצל חבר שהתאמן גם איתנו בקבוצה, נעליים, חליפת שחייה, חליפת טריאטלון, קסדה, משקפיים, כל הציוד הנלווה לאופניים. כל זה ביחד זה סכום לא מבוטל. בנוסף לזה צריך להוסיף עוד דמי הרשמה לאיירונמן, מלון, והכל ביחד יוצא איזה $3,000. לאיירונמן הראשון אני החלטתי לעבור אותו בקזחסטן, מכמה סיבות. אחד, שזה איירונמן מישורי, אין שם עליות וירידות, זאת אומרת לאיירונמן ראשון הוא יהיה הרבה יותר קל בשביל לסיים אותו. וגם כן השפה, שם כולם מדברים רוסית, אנגלית שלי לא משהו, אז אמרתי לעצמי שיהיה לי הרבה יותר קל להסתדר שם, כי זה כל העניין של איירונמן, לוגיסטי, הוא לא פשוט בכלל. אתה צריך לדעת מאיפה להתחיל, צריך להכין מקומות להחלפה של הציוד, מרכיבה לריצה, משחייה לאופניים, כל זה מסובך באנגלית. אז אמרתי, טוב, אני אעשה את זה בקזחסטן. עוד הקושי הנוסף שהצטבר לי, שאני חוץ מזה שאני עבדתי בפרופיט עפולה, גם התחלתי ללמוד תואר ראשון במכללת עמק יזרעאל, תואר לימודי התנהגות. שנה ראשונה זה היה טירוף בשבילי. על זה צריך לדעתי לעשות סרטון בנפרד, מה זה ללמוד אחרי גיל 40 ועם כל העבר שלי. זה ממש לא היה פשוט. בנוסף לזה, אני גם התחלתי לעבוד בעוד עבודה שנייה עם נוער. אז כל זה ביחד היה לי עומס די רציני. אבל בכל זאת עברתי את כל ההכנות לקראת האיירונמן, והייתי כבר מוכן לצאת לקזחסטן אל החלום שלי. אבל מה? הגיעה קורונה. 10 יום לפני תחילת התחרות זה התבטל. זה היה פשוט קריסה. אני חשבתי איזה באסה, כל ההכנות, כל מה ששילמתי. אני התחלתי לבטל כרטיסים וביטלתי כרטיסים לקזחסטן עם קנס של $300. להחזיר כסף מהבית מלון הצלחתי ללא קנסות. וכסף דמי הרשמה, שזה איזשהו $850, איירונמן לא מחזיר. הוא פשוט נותן לך אפשרות לעשות את המרוץ שנה הבאה בקזחסטן. אני ישבתי בבאס וחשבתי מה לעשות, מה אפשר לעשות. אמרתי לעצמי, צריך לבדוק, אולי יש בתקופה הזאת עוד באיזשהו מקום איירונמן. למה חשוב לעשות איירונמן באותה תקופה שקבעת לעצמך? כי ההכנות לאיירונמן, האימונים, הם מתבצעים בצורה כזאת שעלייה בנפחים ובעומסים קורית בדיוק לתאריך המסוים, פלוס מינוס שבוע. אחרי שבועיים של ההכנה למרוץ הזה, היכולות מתחילות לרדת. אז חשוב לעשות בטווח זמן הזה, למה שהתכוונת. התחלתי לחפש את איירונמן המתאים לתאריכים המתאימים, במזל. מצאתי בפרנקפורט בדיוק היה אליפות אירופה לאיירונמן, אבל המסלול היה הרבה יותר קשה, היו שם ממש עליות קשות, וגם כן הכל באנגלית, וגם זה עלה יותר כסף. לא לחשוב פעמיים, הרסתי הכל וטסתי לגרמניה, לפרנקפורט. והנה אני בפרנקפורט. הגעתי במיוחד 5 ימים לפני התחרות, כדי להיות בטוח שאני יודע איפה להתחיל, לאן להגיע, איפה להירשם, איפה לקבל תיקים של איירונמן עם כל המספרים וכל מה שנדרש לתחרות. ביום השני, כאשר הייתי בפרנקפורט, אכלתי באיזה מסעדה, וקיבלתי הרעלה. מה זה הרעלה? עד כדי כך שהיה לי חום כמעט 40 ולא יכלתי לקום. שכבתי בבית מלון איזה 3 ימים בלי לזוז.
חשבתי בהתחלה שזה בכלל קורונה. הלכתי לעשות בדיקות וזה לא היה קורונה, באמת זה הייתה הרעלה. אמרתי לעצמי, אני חייב איכשהו לפחות ללכת, לשים את האופניים שלי במקום הנכון, לקבל מספר לתחילת התחרות, ועד אז אולי המצב שלי ישתפר. עליתי לאופניים והתחלתי לרכב לכיוון ההרשמות, ועשיתי את זה דרך הווייז. רכבתי, ואז פתאום הווייז לוקח אותי מהכביש לאיזשהו שביל, לתוך איזשהו פארק. ואז אני כבר לא בפארק, אני כבר נמצא באיזה יער. ופתאום השביל הזה נעלם, ואז פתאום אני מוצא את עצמי באמצע יער, ווייז כמעט ולא עובד, אין דרך לאן לנסוע, ואני לא יודע מה לעשות. חוץ מזה שאני לא מרגיש טוב, וכואב לי הראש, וכואב לי הבטן, אני נמצא באמצע יער, פשוט טירוף, בא לי לצעוק שם, למה כל זה נופל עליי. זו התחרות כל כך חשובה לי, ואני עובר את כל הקשיים, זה פשוט לא יאומן. אני הצלחתי לראות הכיוון איפה נמצא המקום הזה של הרשמות, לקחתי אופניים על הגב, והתחלתי ללכת באמצע יער, בין העצים, לכיוון אותו מקום שראיתי במפה. אני הלכתי, פתאום אני מגיע לנהר, ואז אני פתאום קולט שאני צריך לעבור את הנהר, אין דרך אחרת, אני מתלבש, מוריד מכנסיים, מוריד הכל, לוקח את כל הבגדים שלי באופניים, מרים ככה, ועובר את הנהר ככה במים. אני יוצא מהנהר, מתלבש, ושוב לוקח את האופניים וממשיך ללכת. ואז אחרי איזה 40 דקות של הליכה כזאת, אני יוצא פתאום למקום שאני רואה מלא ספורטאים ומלא אופניים, ופתאום אני רואה את האווירה של הספורט. אמרתי, תודה לך אלוהים שאני הגעתי למקום הזה, כי חשבתי שזהו, הלכתי לאיבוד. הלכתי להירשם, נרשמתי, קיבלתי את התיק עם מספר מרוץ, והשארתי את האופניים במקום, ראיתי מאיפה מתחיל הזינוק, מאיפה אנחנו קופצים לתוך האגם, איפה שתהיה שחייה, ואז חשבתי איך כל האנשים האחרים הגיעו לשם. זה רק אני דפוק כזה שהסתבכתי, או שכולם הגיעו בדרכים לא דרכים. אני לא יודע אם צריך לצחוק או לבכות, אבל הסתבר שמהמלון שלי, מהלובי שלי, הלכו שלטרים כל חצי שעה אוטובוסים לכיוון הזינוק הזה. אז כל האנשים האחרים פשוט עם האופניים נכנסו לתוך האוטובוסים האלה, המיוחדים לאיירון מן, והגיעו לתחרות. ורק אני עשיתי את כל הרכיבה וההליכה וסנפלינג וסקייטינג וכל הדברים האלה. הגענו ליום של התחרות. מי שאף פעם לא שחה במים פתוחים בשחייה תחרותית, כאשר מזנקים לתוך המים אלפי אנשים ביחד, הוא לא יכול להבין מה זה הקושי הזה. אי אפשר להבין את זה. אתם כולכם רצים לתוך המים, מלא אנשים. קופצים ומתחילים לשחות. אתה מקבל מכות עם הרגליים, עם הידיים, לתוך הראש, לתוך הזה, מישהו תופס אותך ברגל, מושך אותך אחורה בשביל לעקוף אותך, וזה פשוט מלחמה. אתה לא מבין איזה כיוון אתה צריך לשחות. זה לא כמו בבריחה על השביל שלך, אתה שוחה בכיף, רואה לאן אתה שוחה, שם אתה לא רואה כלום, רק רגליים וידיים סביבך. צריך להרים את הראש, לראות כיוון של המצוף כזה, ועוד פעם להמשיך כיוון. הרבה פעמים אתה ממש עם הקבוצה לוקח כיוון לא נכון, ומתפלק מכל השחיינים, והולך לכיוון הלא נכון, ושם כבר סירות עוצרות אותך, ואומרות לך, אתה שוחה לכיוון הלא נכון, תחזור לשם, ואז אתה לוקח סיבוב חזרה. התחיל הזינוק, שחינו, ובסופו של דבר במקום 3,800 מטר, שחיתי 4,200. יצאתי מהמים, גמור, פשוט גמור, כי זה היה פעם ראשונה, אני לא ציפיתי לקושי כזה, אבל אמרתי לעצמי, אני עכשיו אתיישב על האופניים, ועל האופניים הדופק שלי יתייצב, ואני אתפוס קצב נכון, והכל יהיה טוב. ובדיוק ככה זה היה. אני רכבתי על האופניים, ראיתי נופים יפים בגרמניה, ממש שדות וכפרים יפים, והתמיכה של הקהל היא פשוט מטורפת. אתה רוכב וכולם צועקים לך ודרבוקות וטופים, ועומדים לך אנשים עם צינורות של מים, שופכים עליך מים, מי שרוצה. זה פשוט הרגשה כזאת, ואני רוכב ואני לא מאמין שכל זה קורה לי, שאני נמצא בתחרות הכי מפורסמת והכי מאתגרת והכי יוקרתית. אני זה שהייתי לפני 6 שנים דר רחוב ונרקומן, וכולי בחובות וחולה במעצרים ואשפוזים. אי אפשר להאמין פשוט שזה קרה. אז אני מסיים את 180 קילומטר ועובר לריצה. היה מאוד קשה, וה5 שעות הריצה האלה אתה פשוט רץ, ואתה פשוט חושב רק על הפיניש.
אני רץ ואני אומר לעצמי, הנה עברו 10, נשאר עוד 35 קילומטר ואתה איש הברזל. הנה עברתי כבר חצי, נשארו רק 20 קילומטר ואתה איירון מן. ואני רץ ורק מדבר עם עצמי. הקהל מטורף, הוא צועק לך ועוזר לך, רשום השם שלך, על המספר רשום את השם, וכולם צועקים לך, יבגני, you can do it. ואני מתקרב לפיניש, וכאשר נשארים 2 קילומטר, זהו, פה פתאום אתה מקבל כל כך הרבה כוחות, האדרנלין קופץ לך לתוך הלב, אתה לא מרגיש עייפות, אתה מתחיל לרוץ כמו משוגע. אתה פשוט רץ אל הפיניש. ואני רק מצפה שמישהו שם בפיניש יגיד לי במיקרופון, יבגני, you are an Iron Man. ואני מסיים, אני רץ, הקהל צועק, אני עובר את הפיניש של רשום איירון מן, ואני באמת שומע את המילים האלה, הרצויות כל כך. ופשוט אני מתפוצץ מבפנים ואני צועק מרוב השמחה, מרוב האושר. אני לא מאמין שמהיום אני לא נרקומן ודריכוב, מהיום אני איירון מן. וזה פשוט מטורף, איזה הרגשות קיבלתי אז. כאשר חזרתי לארץ, אני לא התכוונתי להמשיך בטריאטלון, כי זה דרש ממני משאבים רבים, גם של זמן, גם של כסף. אני אמרתי לעצמי שאני אעשה פשוט מרתונים, ואני אמשיך בלימודים, בעבודה, כבר התחלתי לעבוד עם נוער, ואחרי שחזרתי לארץ, יצרו איתי קשר עיתונאים, והזמינו אותי לתוכנית עם אברי גלעד, לעולם הבוקר. אתה מיום מדרדר מבחינה בריאותית, האשפוזים, כאילו, אתה מגיע לאשפוזים כל פעם בתדירות יותר גבוהה. אני מניח שכשאתה מגיע לבית חולים, היחס של הצוות הרפואי, בטח מתייחסים לך כאדם, אבל אתה רואה בעיניים מה אתה שווה באמת. את האמת, פה אני חולק עליך, ופה אני מאוד התחלתי לאהוב את ישראל, כאילו, מחדש, אחרי שעשיתי ניתוח של כל מה שעבר עליי, כי בתהליך גם שהייתי מכור ומוזנח וזה, אני קיבלתי יחס מאוד טוב מהצוות הרפואי, מעובדים סוציאליים, גם מהשוטרים קיבלתי יחס טוב. אומנם כשעשיתי פעולה איזושהי עבריינית, הם עצרו אותי, אבל ביחד עם זה, לא פעמיים השוטרים קנו לי אוכל, הביאו לי כסף, וראו בי משהו וניסו לדעת אותי לצאת ממעגל הזה. איך יצאת? אני, כאילו, תראה, זה הרבה חשבון נפש, זה להודות בזה שכל החיים שעשית זה שגיאה אחת גדולה, כל סולם הערכים שלך הוא לא נכון, כל מה שאתה יודע לאנשים הוא לא נכון, וצריך לבנות דרך חדשה, צריך לקבל עזרה, צריך לקבל חוכמה של אנשים אחרים, ואחרי כל זה אי אפשר לעשות מהפך בלי אנשים בדרך שאתה פוגש. אז יש לי כמה אנשים שאני מאוד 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 מודה להם, אני קורא לזה 3 נשים גורליות בחיים שלי. זאת כמובן אמא שלי אהובה, שכרגע, ברגע שהיה לי ניצוץ קטן של שפיות, אז היא כבר הייתה לידי ומנסה לעזור לי. אבל גם איה שריק ועינת ברכה. איה שריק זאת עורכת דין מסניגוריה ציבורית, שהיא ליוותה אותי 3 שנים ממאסר כמעט הראשון שלי, ועינת ברכה, שגם דרך איה שריק הכרתי אותה. עורכת דין שעזרה לך מבחינה כלכלית. עזרה לי מבחינה כלכלית, זו עורכת דין מאוד יוקרתית, ואני עד היום לא יודע למה היא לקחה אותי, כי בתור פרויקט, כי אני לא אחד מהלקוחות שהיא בדרך כלל מטפלת בהם. לא הייתי כזה אז. אבל איך הפכת להיות איש ברזל? אני... מאז שהבנתי שאני צריך לתקן את החיים שלי, אני הייתי רעב לתוכן ולחומר על פסיכולוגיה, על התמכרויות, ואני פשוט קראתי וראיתי מלא הרצאות ולמדתי, ראיתי הרבה רעיונות של אנשים מוצלחים שעברו את הרעיון, וגיליתי ביניהם משהו משותף אחד. כל אחד מהם היה להם 3 מישורים פעילות בחיים. זה ספורט, זה לימודים וזה פעילות חברתית. לקחתי את הנוסחה הזאת, ומרגע הראשון אני מתעסק בספורט, בלימודים, פעילות חברתית, ומתקיים לעשות את זה עשור ימיים. יבגני, כמה שנים אתה נקי? אני נקי 5 שנים. כל הכבוד. אני משתתף בפרויקט סיירת סטודנטים, שזה פרויקט מדהים, שסטודנטים בצוות הולכים בשעות המאוחרות בלילה, ומנסים לתקשר עם הנוער ולהביא אותם למסגרות
מוכרות בעיר שהם יהיו תחת השגחה טובה. ואני גם מדריך נוער במחלקת ערד בנוף הגליל, ומלווה קבוצת עולים מעולה, והייתה תוכנית אחלה, והצטלמתי עם אברי גילת, הוא התרשם מאוד. כעבור כמה ימים, וכאשר כבר קיבלתי החלטה שאני לא ממשיך בטריאטלון, אלא אני עושה מרתונים, אני יושב בבית, ופתאום אני מקבל טלפון. אני אומר, שלום, אומרים לי, היי, יבגני? אמרתי לו, כן, שלום, שמי דן, אני ראיתי את הכתבה שלך. הטלפון שלך נתנה לי כתבת שעשתה עליך את הכתבה. אני מאוד התרשמתי מהסיפור שלך. זה מאוד מרשים, מכל הכבוד לך שהצלחת ממקום כזה נמוך לסדר את החיים שלך. אני רוצה לעזור לך בציוד לטריאטלון, ורוצה להביא לך במתנה אופניים ועוד כל מיני ציוד בשביל הטריאטלון. אמרתי לה, וואי, איזה כיף, תודה רבה לך, ובאמת אני הייתי מאוד שמח שככה בן אדם שלא מכיר אותי פתאום מתקשר ורוצה לעזור לי, ולא יכלתי לדמיין לעצמי איזה מתנה הוא הכין לי. כאשר נפגשתי איתו במרכז הארץ, והוא הוציא לי את האופניים, הלסת שלי פשוט נפלה. זה היה ספיישלייזד שיפט ט', זה אופניים מאוד יקרות. המחיר שלהם זה קרוב ל-50,000 שקל בחנות. ועוד ציוד נלווה, ולו טריינר לבית, זה מכשיר חכם כזה בשביל להתאמן בבית, שהוא גם עולה המון כסף, וכסדה, וכל מיני דברים בשביל אופניים וטריאטלון. הייתי פשוט בהלם. כל המתנה הזאת בערך היה מעל 55,000 שקל. אז אחרי מתנה כזאת, הייתי חייב להישאר בטריאטלון, והתחלתי את ההכנה שלי לאיירונמן קזחסטן. כי אתם זוכרים, נשאר לי כרטיס הזה שהתבטל בגלל הקורונה. אז אמרתי לעצמי, טוב, אז אני הולך לאיירונמן קזחסטן, ואני רוצה לעשות אותו בתוצאה הרבה יותר טובה. התוצאה הראשונה שלי הייתה 13 שעות 53 דקות, בקזחסטן אני חייב לרדת מ-12 שעות. בדרך לאיירונמן, באמצע ההכנה, אני נסעתי גם לישראמן אילת. זה תחרות נראה לי הכי מאתגרת בעולם. מיד אחרי תחרות נצאתי רעיון לערוץ 5, ושם התחלקתי בחוויות שלי מהתחרות. זה יבגני טרטיאקוב, שלום יבגני, עשית באמת חצי המרחק. נכון. איך היה? היה מעולה. המסלול עד כמה שהוא מדהים ויפה בנופים, כן. באותה מידה בדיוק הוא מאתגר בקשה, בעליות, בירידות, הבדלי מזג אוויר, אז המסלול ממש מצוין, ואני נהניתי מכל רגע שעשיתי אותו. מה התוצאה שסיימת בסוף? 6:47. מרוצה? מאוד מרוצה. כן, תוצאה. ולמה התחלתי בטריאטלון? כי אני ראיתי מלא הרצאות, אני רואה הרבה הרצאות, התפתחות אישית, ועקבתי אחרי כמה בלוגרים שמלמדים לחינוך פיננסי, וזה אנשי עסקים, והם כל הזמן ישבו את התהליכים של הגדלת הון או בבניית עסק, לאיך משיגים מטרת איירונמן. כי זה מטרה טווח ארוך, שצריך כל יום באופן עקבי, צעד אחרי צעד אחרי צעד, לבנות את הכושר, לבנות את זה, ובגלל זה אני נדלק לעניין הזה של איירונמן. ובאמת, כאשר התחלתי להתאמן בטריאטלון, הייתי צריך לעשות מערכת של החיים בצורה של שינה מסודרת, תזונה מסודרת, הכל צריך לארגן סביב האיירונמן, ובדיוק סביב האיירונמן אתה גם חייב לסדר את כל התחומים של החיים האחרים, ואז הכל מתארגן. ובאמת, אפשר להגיד שטריאטלון הוא בריצות, הוא סידר את החיים בצורה שאני הרבה יותר יעיל, והתחלתי להצליח גם בלימודים, גם בעבודה, והעתיד לא רחוק, אני מתכוון להגיע ממש רחוק אחרי שנסיים לימודים ולפתוח עסק, ממש להצליח, אני כבר בטוח שאני אצליח. אנחנו לזה שצופים בך ויצא להם להשתמש ונמצאים גם, אולי גם מכורים קשים אפילו למקום הזה, המסר שלך עליהם? המסר שלי שלמכורים שמשתמשים היום באופן קשה, שקודם כל ללכת ולנסות לעבור שיקום, ללכת לשיקום, להשאיר את כל מה שאתה יודע על העולם הזה, כי אתה לא יודע כלום, אם אתה נמצא במצב שאתה נמצא, אז צריך פשוט לבטל את כל הדעות שלך בערכים וכל זה, ולהשליך את עצמך לאנשים שמטפלים בך, שיודעים יותר טוב ממך, ולהקשיב בדיוק מה שאומרים לך, ולעשות, וככה שיקום יצליח. ההכנות כבר לאיירונמן קזחסטן היו ברמה אחרת. ואני כבר הייתי יותר מנוסה, יותר מקצועי, שיפרתי תוצאות בכל המקצועים, זאת אומרת, אני
רצתי 10 קילומטר כבר ב-40 דקות. עשיתי עוד מרתון אחד בנוסף ב3 שעות 20 דקות. ממש ראיתי שיפור והייתי מוכן לקראת איירונמן קזחסטן. לאיירונמן קזחסטן נסענו ביחד עם חברה, אשתי לעתיד באותו זמן. הדרך הייתה דרך טורקיה. כאשר הגענו לקזחסטן, פתאום אנחנו מגלים שכל הציוד וכל הבגז שלנו נשאר בטורקיה. זה פשוט מטורף. איך כל הזמן בכל מיני תחרויות הבעיות האלה רודפות אחריי. אני צריך עוד יומיים להתחיל את התחרות, ואין לי אופניים, ואין לי בגדים, אין לנו בכלל שום דבר, כמו ככה הגן חולצה ומכנס, זה מה שהיה לנו. הכל נשאר בטורקיה. אין הרבה, אין מה לעשות, ופשוט להתפלל שהכל הגיע בזמן. והנה יום למחרת על הבוקר מתקשרים עלינו משדה תעופה ואומרים, הגיע ציוד. אני רצתי מהר כדי לקחת את האופניים ואת הציוד ואת הבגדים ולהתחיל להכין. זה לא כזה פשוט, אתה צריך להגיע עם תיק שבו יש את האופניים, צריך להביא את זה לחנות של האופניים, והם פותחים לך את התיק ומסדרים לך את האופניים, הם מרכיבים לך אותו, זה אופניים מאוד מסובכים, מאוד יקרים. ואז אני השארתי את זה בחנות והלכתי להירשם לתחרות. מתקשרים עליי מהחנות ואומרים, כאשר עשו בדיקות בנתב"ג של הטורקיה, חתכו לך את החוטים של העברת הילוכים. והאופניים הם לא קשרים לתחרות. אני כבר לא יודעת מה לעשות. ואומרים שאנחנו לא יכולים לתקן את זה, דברים כאלה יכולים לתקן רק החברה שמייצרת את האופניים. ואני התחלתי עם האופניים האלה לרוץ בין כל החנויות באסטנה. לשלם פי 2 בכל מונית שהכניסו אותך ביחד עם האופניים. אתה צריך להסביר לכל אחד שאפשר להוריד גלגל ולשים אותו בדלת האחורית. כל פעם צריך לשכנע אותם ולשלם כפול. זה היה פשוט מטורף. כל היום חיפשתי מקומות איפה אפשר לתקן אופניים, בסופו של דבר מצאתי. אבל במקום לנוח ובמקום להכין את עצמי, אני כל היום רצתי והייתי עייף מת. בסופו של דבר סידרו לי את האופניים, הבאתי אותו לטרנזיט זון, סידרתי אותו, וליום מחרת צריך להיות זינוק. ישנתי כמו שצריך, הגעתי לזינוק, כאשר קפצתי למים, כל הבעיות שלי הלכו. אני הרגשתי את עצמי מקצוען. הייתי כל כך מוכן לתחרות הזאת, שבחיים לא הייתי בטוח בעצמי כל כך. אני שחיתי ועקפתי, ותמיד ידעתי לאן צריך לשחות, זה לא כמו בתחרות הראשונה. אני כבר דחפתי את כולם ועקפתי את כולם, וידעתי בדיוק הכיוון שלי. עשיתי את השחייה עוד 5 דקות מהר יותר ממה שציפיתי. יצאתי, עליתי על אופניים, שמעתי את הצעקות של אשתי. Давай, ты лучший! Давай, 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 скорее! Сеня, молодец! שצועקת, שניה, דווי, דווי, וזה כל כך חיזק אותי. אני עליתי על אופניים והתחלתי כמו רכבת מהירה, התחלתי לרכב כזה. מסלול הוא מאוד מישורי, עשיתי את זה במהירות כל כך חזקה, הרגשתי טוב, דופק חזק. אני רואה את הקהל, כולם צועקים לך, והרגשה פשוט שאי אפשר לתאר את זה, אי אפשר לתאר. מה שספורטאי מרגיש בזמן המרוץ זה אושר טהור, ממש אושר טהור. עברתי לריצה והתחלתי את המסלול של הריצה. הנופים יפים, אני מרגיש שהקצב הוא מצוין, אני מסתכל על השעון, ואני כן עומד ביד שלי לצאת מ-12 שעות. והנה אני רואה סוף סוף את הפיניש, אני עובר את הקו הפיניש, ואני שמח בתוצאה של 11:52, אני נהיה פעם שנייה איירונמן. לאחר התחרות, אני ואשתי נסענו למלון פאר בשמורת הטבע ליד האגם, שנקרא ריקסס ברבויה, בשמורת הטבע שושי, מקום עם נופים מעולים, עם מסעדות מאוד טעימות, ושם עברתי התאוששות ביחד עם אשתי. חברים, אז זה הסיפור שלי. ואני רק רוצה להגיד לסוף שהכל מתחיל בצד אחד קטן. הכל מתחיל במחשבה, בחלום, ואז בפעולה. כמו שאני פעם התרשמתי מהסיפור של יז'י גורסקי, אולי גם מישהו יתרשם מהסיפור שלי ויקבל תקווה שהוא יכול להפוך את החיים שלו. תודה רבה לכם. תשתפו את הסרטון, שימו לייק, תגיבו בתגובות. התמיכה שלכם בערוץ הזה מאוד חשובה לי. תודה רבה.